שלום לכולם. פרשת השבוע שלנו, פרשת ויתחנן, והשבת כולה נקראת שבת נחמו, על שם ההפטרה, נחמו, נחמו עמי, יאמר השם אלוקיכם. כאשר הנביא שהיה בשליחות הקדוש ברוך הוא, פונה אל עם ישראל ואומר להם נחמו, נחמו עמי, פשט הפסוקים הוא שהקדוש ברוך הוא מבקש מעם ישראל להתנחם על הצרות שעוברות עליהם. אבל חז"ל מבקשים מאיתנו לקרוא גם אחרת. וכביכול הקדוש ברוך הוא אומר, נחמו נחמו עמי, תנחמו אותי, תנחמו אותי בצרתי, תנחמו אותי בגלותי. ואולי אין פה שתי קריאות נפרדות, אלא קריאה אחת, כפולה של נחמה. הנחמה הגדולה ביותר שהאדם הפרטי יכול לחוש, ושהאומה כולה יכולה לחוש, זה שבכל צרתם לא צר. שגם בצרות שלנו, גם בחורבן וגם בגלות, גם בעבר וגם בהווה, ריבונו של עולם הוא זה שמחולל את כל הדברים כולם. הוא זה שנמצא איתנו בגלות, הוא זה שמצטער בגלות עמנו. וזאת היא הנחמה הגדולה ביותר, שריבונו של עולם לא עוזב אותנו לרגע אחד, וגם בהסתר פנים הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, אם כי הוא מוסתר. וזאת היא הנחמה של נחמו נחמו עמי. הקדוש ברוך הוא מנחם אותנו, בזה שאנחנו נדרשים לנחם אותו, ושנינו, עם ישראל וריבונו של עולם כאחד, מתנחמים ובאים אל הגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן. שבת שלום.